משהו שצריך קצת לשים לב ללשון עבד עברי, כי תקנה עבד עברי. אני תמיד הכרתי יהודי, ישראלי, עברי, זה, זה לשון ממש מיוחדת שאנחנו מוצאים אותה אצל אברהם אבינו, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, כן? גם יוסף נקרא איש עברי. הביא לנו לצחק בנו איש עברי. יוסף נקרא איש עברי, אברהם נקרא עברי, כן? אברהם העברי, ופה העבד גם נקרא עברי. אז אני בהתחלה חשבתי שאולי לצדיקים, אברהם, יוסף, עברי, אבל עבד כי תקנה עבד עברי, עבד יהודי, יש עבד כנעני. מה זה ההפך מעבד כנעני? עבד יהודי שמכרו בית דין בגנבתו. למה התורה משתמשת בלשון עבד עברי? אני חושב שכתוב כאן נקודה מאוד יסודית וחשובה לכל אחד מאיתנו. בעצם המושג עברי מסמל, התחיל מאברהם אבינו, שחז"ל אומרים למה אברהם נקרא עברי שכל העולם מהעבר הזה והוא מהעבר השני. זאת אומרת אברהם זה בן אדם שיכול לשים פס על כל העולם. לא על מישהו אחד, לא על שניים, אלא כל העולם מהעבר הזה והוא מהעבר השני. זה אברהם העברי. עברי פירושו של דבר שאתה לא רואה אף אחד ממטר. זה אברהם העברי. ובעצם הכוח הזה בא ואומר שיש בכל יהודי, בגלל מעשה אבות סימן לבנים, את הכוח לא לחשבן את העולם, לחשבן את הבורא עולם. וגם אם כל העולם צוחק עליך, יורד עליך, זה לא מעניין אותך. זה הזכות שלנו, אלוקי העברים נגלה עלינו. ככה משה ואהרון אומרים לפרעה, אלוקי העברים. למה הם נקראים עברים? כי הם לא שינו את שמם, לשונם ומלבושם. הלו, אתה גר באמריקה, תגדל בלורית. תראה טוב, תראה אמריקאי, תראה צפון בוני. מה אתה נשארת עם הסימונים שלך ועם ה... שמלה שלך לא שינו את שמם, לשונם ומלבושם? כן. אלוקי העברים, אתה לא קולט שאנחנו עברים, אתה לא קולט שאנחנו עם מיוחד שיש לו כוח. ישראל עזים שבאומות, יש לנו כוח לא לראות אף אחד ממטר, כי יהודי אחד שכול כנגד כל העולם. ברוך שלא עשני גוי. מה הכוונה? מה אתה אמור לכוון שאתה אומר שלא עשני גוי? ביידן. ביידן. לא גוי אה, האום אה, חן יונס שם במנהרות? לא. זה לא הייתי אפילו נותן לו תואר גוי. אבל אפילו בן אדם הכי נורמלי שם, גם ברוך שלא עשני כי אתה יהודי. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. יוסף. שהחזיק מעמד מול כולם, כן? איש עברי הביא לנו. נקרא עברי. זאת אומרת, כשאתה רואה מצב שבן אדם עומד מול כולם וממשיך בדרך שלו והוא לא רואה ממטר, הוא זוכה לתואר עברי. עבד עברי זה בן אדם כל כך שפל ומושפל שהוא נפל לגניבה. בזבז את הגניבה, מכרו בית דין בגניבתו, ירד לדרגת עבד. אומרת התורה, כי תקנה עבד עברי. אתה, כבוד האדון, כשאתה קונה לך את העבד הזה, <coughs> אל תסתכל עליו כמו יהודי, תדגיש לו, אתה עברי. תגיד לעבד שלך שקנית אותו, הלו, אל תסתכל על עצמך כזה קטן. אתה יודע שיש בך כוח של עברי? אתה יודע שאתה שקול כנגד כל העולם כי אתה יהודי? אתה הבן של אברהם העברי, שכל העולם מהעבר הזה והוא מהעבר השני? לך יש משהו שאין אותו לשאר האומות. אתה עברי, אתה שונה מכולם, אתה מעל כולם, אתה בחרתנו מכל העמים. אני רוצה לומר לכם שמי שמסתכל מה שקורה איתנו היום במצב המלחמתי רואה שהאויב מספר אחת שלנו זה הרצון שלנו למצוא חן בעיני אמריקה ובעיני ובע... האומות ולא להרגיז אותם ולא להכעיס אותם ולכן אנחנו לא פועלים בצורה האותנטית והאורגנלית כפי שאנחנו באמת היינו אמורים לפעול, כי אנחנו כל הזמן מחשבנים מה זה יגיד, ומה ביידן יגיד, ומה ההוא יגיד, כל הזמן אנחנו בחשבונות, וזה חוסם אותנו. ידינו כבולות. זה לא נותן לנו לפרוח, זה לא נותן לנו לשגשג, זה לא נותן לנו לפעול בשטח, כי אתה כל הזמן עוצר אותך בפסיכולוגיה שלך, עוצר אותך. יו, אם אני אעשה ככה, אז אמריקה תתעצבן. זה כובל אותך. מה שכבל את העבד העברי, שהוא הלך וגנב, כי הוא ראה שכל החבר'ה נהנים וכל החבר'ה עושים חיים, אז הוא אומר, גם אני רוצה כסף, גם אני רוצה לענות כמו כולם, גם אני רוצה... אבל אין לי כסף, אז בואו נגנוב! כי כן, אני רוצה להיות כמו כולם, כמו כל החבר'ה, כמו מה כולם יש להם גם אני, ואני אכנס לחובות, העיקר להיות כמו כולם. וזה הפיל אותו. אומרת התורה לאדון, תקשיבו, עכשיו שש שנים אצלך. אני רוצה שבמשך שש שנים אתה תחפור לו במוח. אתה עברי. אתה נצר של אברהם אבינו. אתה יכול לעמוד מול כל העולם, אתה לא רואה בעיניים. מי, מי יכול עליך בכלל? זה. את המסר הזה אנחנו צריכים להעביר לילדים שלנו. לפעמים הילדים שלנו, אתה רואה אותם שהם נכנסים למין חולשה. יא אבא, תראה, הוא יותר חכם ממני, והוא יותר מוצלח ממני, והוא יותר יפה ממני, והוא והוא. וזה מכניס אותם לנפילה, לדעיכה. כי כל הזמן אתה עושה חשבונות על, על החוץ, איך הם, מה הם, איך הם מתקדמים, איך הם מצליחים, מה הם אומרים עליי, מה הם חושבים עליי. כל היום אתה מחשבן את החוץ, וזה כובל אותך. כי אתה כל הזמן, מה הם יגידו עליי? אם אני אעשה ככה, מה יגידו? זה גורם לחוסר ביטחון. חוסר ערך, חוסר פתיחות, חוסר שחרור, חוסר מוטיבציה, כי אני כל היום מחשבן לא מה טוב לי, לא, לא מה טוב לי. לי טוב לגמור את החמאס. זה מה טוב לי. אבל אני לא מחשבן את זה. אני דבר ראשון מחשבן מה טוב לאמריקה. זהו. זה הורס אותך. לכן אתה צריך לקחת את הבן שלך, ולא לעשות חשבון איך הוא לעומת אח שלו הגדול, איך הוא לעומת הכיתה שלו, מה אומרים עליו. תגיד לו, מה, אתה, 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 אתה עצמך, מה טוב לך, מה בריא לך, מה כדאי לך, איך אתה יכול, אתה, איך אתה יכול להצליח. אני רוצה לספר לכם סיפור עם זוג שרצו להקים בית, להתחתן, ו ולא היה להם כסף לדירה. אז הם, היה להם כסף לקנות דירה בטבריה. לא במרכז פה, ב... במרכז. בטבריה. אז הכלה אומרת לחתן, כן, באירוסין, יו, אבל אף אחד מהמשפחה שלנו לא גר בטבריה. מה, אנחנו נהיה שם הזוג היחיד לבד? מה, מה יגידו עלינו במשפחה שאנחנו נפרדנו מכולם ושפרשנו? אני מעדיפה שאנחנו נחיה פה בבני ברק בשכירות ונשלם, אבל אני אהיה עם כל המשפחה, עם כל הבנות דודות שלי, עם החברות מהסמינר, אנחנו נשאר פה במרכז. אז החתן אומר, אבל אין לנו כסף. אין לנו כסף. חבל על השכירות הזאת שתלך לרוחות, ואנחנו נשלם פה גבוה. בואי, נקנה בטבריה כמה שנים, יהיה לנו בית משלנו, אחר כך נחשוב קדימה, אבל בואי נקנה משהו. והיא אומרת לו, אבל מה יגידו עלינו? מה, ואנחנו נהיה שונים מכולם? אבל אף אחד במשפחה לא עשה את זה. מה, אנחנו יותר טובים מכולם? מה, אנחנו, מה, אנחנו? החלישה אותו. החלישה אותו. נכנע. החליטו לשכור דירה פה במרכז. בזבזו את כל הכסף של החתונה שהם קיבלו, מה, לחתונה מתנות. את כל החסכונות שהיו לה כשהיא הייתה רווקה, את כל ה... בזבזו, לא נשאר להם כלום. אחרי עשר שנים קיבלו שכל. כשכבר יש כבר ארבעה ילדים, קיבלו שכל, באים להתייעץ איתי. כבוד הרב, מה הרב אומר על רעיון שאנחנו נלך לקנות דירה בטבריה? <laughs> מה הרב אומר? תשמע, <laughs> רעיון גאוני, כל הכבוד, בטח. אתם לא יכולים לפי האפשרויות שלכם במרכז, לכו לטבריה. כן, אבל הרב, אין לנו כסף, אין לנו איך לקנות עכשיו. זו תשובה נכונה לפני עשר שנים. אמרתי להם, אני ממש מצטער, אני לא יודע איך לעזור לכם. אולי תתפללו להשם שירחם עליכם, אבל הרעיון לכשלעצמו הוא נפלא. מה גמר עליהם? מה הרס להם את כל העתיד? זה שהם חשבו כל הזמן, יואו, אבל הבנות דודות שלי גרות פה. מה אני אפרוש מכולם? מסכנה אומללה, הרסת לעצמך את החיים, יכלת כבר להיות עכשיו, אחרי עשר שנים, עם דירה משלך, אחר כך תזכירי אותה ותזכרי. תגורי איפה שאת רוצה, אבל קודם כל יש לך נכס משלך. לא עשתה את החשבון הזה, חשבנה את העולם במקום את עצמה. הייתי פעם, כשנכנסתי לדרך של רבושר, ישבתי מול אחד מגדולי התלמידים של רבושר, זיכרונו לברכה, שאני לא מזכיר את שמו, כי הוא לא רצה שיזכירו אותו. ושאלתי אותו, כבוד הרב, איך זה שאני כל הזמן רואה אותך צוחק על העולם? איך? איך? כל הזמן אתה מצפצף על העולם? איך אתה עושה את זה? אז הוא אמר לי, אין עולם בכלל. <מח> יש לך טעות. אני לא מצפצף <מח> על העולם. אין עולם. זה לא שיש עולם, אבל אני לא מחשבן אתכם. אתם קיימים, אתם, יש... אתם ישנם, אתם... אתם פה, הנה אתם, אבל אני מצפצף עליכם. לא, אתם לא קיימים. אין עולם. יש זה? רק בורא עולם. לא, אין אותם. איזה עוצמה זה היה, איזה משפט. וואו, את זה אתה אומר לעבד עברי שש שנים. תקשיב טוב, אתה עבד, אבל אתה עברי. יש בך כוח לשים פס על העולם. תהיה רציני, חבל, תתרומם. אל תהיה לי תקוע, אל תהיה לי מסכן, אל תהיה לי דלפון. תקום, תעשה, תפעל. <קק> היום קיבלתי טלפון מזוג הבעל מוזיקלי, מוזיקלי. יודע לשיר, לנגן על גיטרה, על אורגן, על פסנתר, הוא, הוא איש מוזיקלי. אבל כל הזמן הוא עבד בכל מיני עבודות, איש מזגנים, <קקק> הוא היה איש מזגנים. הוא עבד בחברת ניקיון, הוא עבד בשליחויות, הוא עבד בהרבה נושאים. לא הצליח פה, לא הצליח פה, לא הצליח, לא הצליח, נשאר בלי עבודה בבית, איזה יופי. ואז אשתו אומרת לו, בעלי היקר, אתה טוב במוזיקה. זה אתה, זה הכישרון שלך. לך, תעבוד. במוזיקה. מה הוא אמר לה? כן, אבל זה לא מקובל, מה יגידו עליי שאני זמר? מה יגידו עליי? מה יגידו עליי? אז היא אמרה לו, מה זה מעניין אותך? ועכשיו מה יגידו עליך שאתה יושב בבית ולא מביא פרנסה? זה יותר טוב? גם עכשיו יגידו עליך. תמיד יגידו עליך. לפחות לך תהיה מה שאתה ותשים פס על העולם. אנשים לא מביאים את עצמם לידי ביטוי. יש לכל אחד מאיתנו כישרון מיוחד שהשם חנן לו. לא? שכחנו שאנחנו בנים של אברהם העברי. שכחנו לצפצף על העולם. שכחנו את זה, את המעלה שלנו. את זה שכחנו, ולכן אנחנו נמצאים כל היום למטה. מתחת לאמריקה, מתחת לאום, מתחת לחמאס. כן, אנחנו במנהרות חטופים, והם חוגגים. למה? שכחת מי אתה? אפילו אם אתה עבד, גנב, גנב, הבן אדם גנב. גם לגנב הזה תגיד לו, לא, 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 לא בתוכך יש עברי. בתוכך יש אחד שלא שם על העולם ויכול לכבוש את כל העולם. כי אתה יהודי, לא כי אתה עשית משהו, נולדת יהודי, אתה נולדת כזה. <coughs> גדולי ישראל פרצו חומות. הסמל והדוגמה, הרבי מלובביץ', עשה מבצעים שאף אחד לא חלם עליהם, טנקים, לא טנקים, צבאות ישראל, לוקח ילדים קטנים, קורא להם מפקדים, גנרלים. מה זה, מה זה הדבר הזה? מי מישהו עשה את זה לפניך? הרב שך עשה את זה? מי? לרב שך היה טנקים? פתח ישיבה, מה שקיבלנו מרבותינו, תמשיך! לא, אני עושה טנקים, אני עושה שלוחים בכל העולם. תגיד לי... הרצילי, מה אתה שולח זוג נשוי שרק יתחתן לאיזה מדינה בסוף העולם? הם יתבעו שמה מהקרחונים. הם ילכו, הם יקפאו למוות. איך אתה שולח? מאיפה אתה לוקח אחריות? התשובה היא, הוא לא ראה בעיניים. הוא לא היה מוגבל מה זה יגיד עליי ומה זה יגיד עליי. הוא אמר, מה אני חושב שטוב? ועם זה אני הולך! אז הוא הקים את האימפריה הענקית הזאת שקוראים לה חב"ד. משהו שאתה לא יכול ל... לה... בואנה, תקשיב. ספרים, אני כל פעם קופץ לחנות של חב"ד, ברחוב שפת אמת שמה. אני כל פעם, כל תקופה אני נכנס... עוד ספרים, עוד ספרים, עוד, עוד חידושים. עוד... את הכתבים של הרבי, הוצאות נוספות וחידושים על פי תורתו, על פי אמרותיו. יואו, בואנה, זה לא נגמר! לא נגמר שמה, הם כל היום פרים ורבים ברוחניות. הבן אדם שמע, שתל את הגרעין, והחבר'ה שלו, הלאה, מפיצים עוד ועוד תורה, כי הוא לא ראה בעיניים. רב אושר, דרך הבעל שם טוב, תכיר את האמת שלך, שאתה מציאות של שפלות וכל הטוב... מי דיבר ככה? מי אמר את המילים האלה? בוא רב אושר, אתה לא מפחד, אתה יוצא על כל העולם. הוא לא ראה בעיניים. <אח> כל, אה? <אח> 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 כל אותם הגדולים האמיתיים, כל אחד עשה לפי נשמתו ושורשו, אבל המכנה המשותף, <אח> כי <אח> תקנה עבד עברי, שכל העולם מהעבר הזה והוא מהעבר השני. זה מה שהתורה רוצה ללמד אותנו. ידידי היקר, אם אתה רוצה לזכות בחיים האלה, להצליח, תסיק לחשבן את העולם, תסיק לשים לעצמך מחסומים לנפש, תהיה, תוציא את האור שלך, ואל תתבלבל, בגרוש אפילו, בגרוש. ורק כשאתה תהיה אתה האותנטי, האורגנלי, ולא תראה בעיניים, תראה רק את הבורא עולם מול העיניים שלך, אתה תצליח. שמה תהיה ההצלחה שלך. אנחנו נמצאים אצל אברהם, אברהם כהן, זה השם שלו גם אברהם וגם פרשת עברי, אז יש פה שילוב של אברהם העברי, אז אנחנו רוצים לאחל לו, הוא פרץ גבולות, היום הוא סיים מסכת ערכין, אני חושב שזה ממש לפרוץ גבולות. איזה ערכין? מה, עם... מה עם זרעים, מועד? איך הגעת, לאר... איך הגעת לשם? חכה, עוד השס ארוך הרבה לפני כן. מה קפצת? מה פרצת עליך פרץ? מה? איך הגעת? תשובה, לא רואה בעיניים. <laughs> קודשים! ישר קודשים! קודשים? מה קודשים? אתה בבית המקדש? אנחנו עוד בגלות, יש עוד חטופים. איך הגעת לערכין? <laughs> אומר אברהם, -אב -אב, לא רואה, עכשיו אני רוצה ערכין, אני אלמד ערכין. לא מעניין אותי מה אתה חושב. אני הולך עם, ה... עם זה מה שמתאים לי ועל זה אני הולך. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש, בעל הבית, את כל החברים היקרים שבאו. רבותיי, הגיע הזמן שדרך הבעל שם טוב תוציא החוצה את האור שלה בלי לחשבן יותר מדי, בלי להתבלבל יותר מדי. יש לנו דרך, יש לנו אור גדול להפיץ לעם ישראל. ואני מצפה שכל אחד ואחד שקורא לעצמו חבר של דרך הבעל שם טוב, יבוא ויגיד, כן, אני רוצה גם להיות שותף להפצת האור. מה אתם יכולים לתת לי? מה מתאים לי לעשות? מה כדאי לי? ועם זה שכל אחד מהחברים יהיה אברהם העברי. ושנזכה ככה לקרב את גאולת עם ישראל, שעם ישראל כל כך זקוק שיגידו לו את המילים האלה, שיגידו לו, אתה יהודי, אתה, אתה עברי, אתה עברי, אתה, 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 אתה משהו אחר, בתוכך יש אור ענק, תוציא אותו החוצה, תוציא אותו כבר. עם ישראל מחכה למסר הזה. אתה יכול לראות יהודים מסתובבים עם ראש למטה. מי אני? עזב אותי, מה אני? כמו איזה מסכנים נכים, עושים מהם צחוק. אנחנו לא, לא, כבר כמה? 120 ימי לחימה, ארי, כמה ימים? 120 ימי לחימה? קאללה, משה רבנו בגיל 120 נפטר. עד איזה יום אתה רוצה למשוך אותנו שם? קדימה, תן לפעול. לא, אנחנו עכשיו הולכים אחורה. ואולי עכשיו יהיה... הם יסכימו אולי לשחרר לנו 35 חטופים, אולי, ועל כל חטוף נצטרך לשלם להם 150 מחבלים עם דם על האצבעות, נוזל, נוזל דם. בושות. איך אנחנו נכנעים. אסור לנו להיכנע. מה התשובה אבל? ביידן לא מרשה. ביידן כועס, ביידן עשה נו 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 למתנחלים, נו נו נו, ואנחנו אוח, מורידים את הראש ומתרפסים ונכנעים בפרשת משפטים, כי תקנה, את זה תקנה, תקנה את זה, תקנה את זה לילדים שלך, תלמד אותם, תלמד אותם את היסוד הזה. לא שמים על אף אחד. זה היה היסוד של נוברדוק. בנוברדוק זה היה אבי אבות היסודות של הסבא מנוברדוק. לא לראות בעיניים, לעשות רק חשבון לבור עולם. זה עבודה. רבותיי, זוהי עבודה, זה חינוך, וצריך לעבוד על זה. זה לא פשוט. וישראל עזים שבאומות. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת. אמן כן יהי רצון